תרגילים לחגורת הכתפיים כדי להוריד עומס מהצוואר וכאבי כתף. אוקיי? התרגיל הראשון הוא תרגיל שכמות. אז מה שחשוב שהסנטר יהיה מקביל לרצפה כדי שהצוואר יהיה במנח ניטרלי, והאוזן תהיה מעל חגורת הכתפיים, מעל השכמות. התרגיל הראשון הוא תרגיל של הטרפז העליון, להרים ולהוריד, ואני יכולה גם לשים את הידיים ממש פה באזור של השריר, ולהרים למעלה, לשמור על זה שהסנטר מקביל לכיוון הרצפה ולא לקחת את הצוואר קדימה, אוקיי? אני לא רוצה לקחת את הצוואר קדימה, אלא הצוואר משוחרר והסנטר מקבילה לכיוון הרצפה. אוקיי? מאוד מאוד חשוב. אוקיי. התרגיל השני, השכמות קדימה ואחורה. אוקיי? ושוב, הסנטר מקביל לרצפה. ואחורה, קדימה ואחורה. אוקיי? זה בעצם עוד תנועה של השכמות. ואני שומרת שוב על הצוואר. כדאי באמת לעשות את זה מול מראה כדי לשים לב שאתם לא מאמצים את הצוואר. חשוב באמת לשבת ישר, הגל מונח על הכיסא, כפות רגליים תמוכות. התרגיל השלישי, ידיים הצידה, אוקיי? ופחות או יותר בקו הכתפיים, ולהחזיק או כלפי מטה 10 פעמים, להרגיש שזה קורה מהשכמות, וגם פה שימו לב, הסנטר מקביל לרצפה, קו המבט קדימה, מאוד מאוד חשוב, כי ברגע שאתם למשל עושים את זה ומסתכלים למטה, כן, אז הצוואר שלכם יהיה בעומס. התרגיל הבא, אנחנו מסובבים את כפות הידיים, כמה שאפשר, ואותו דבר, ידיים עכשיו כלפי מעלה, אוקיי? גם 10 פעמים, אותו דבר מבחינת הצוואר. מה שעוד חשוב לזכור, שאתם צריכים להרגיש את עצם החזה כלפי מעלה, את ממש את הצלע הראשונה עולה טיפה כלפי מעלה, כדי ליצור פתיחה טובה לחגורת הכתפיים. והתרגיל האחרון, אוקיי, אנחנו בעצם זה כמו בוקסינג, ואנחנו שולחים את היד קדימה, ומתחילים מעצם החזה, אנחנו יכולים להמשיך את התנועה עם השכם, כן, עם הסקפולה, טיפה להמשיך את התנועה, להאריך את היד, אבל חשוב שבאמת הצוואר יהיה ניטרלי ולא יהיה מאמץ. מצוין. הנה אני יכולה לשמור על הצוואר וקדימה וצד שני. מצוין. אז תנסו את זה בבית, בהצלחה.